ואלה תולדות יצחק בן אברהם. אברהם הוליד את יצחק. ויצחק בן 40 שנה וקחתו את רבקה. הפרשה מתארת לנו את לידת יצחק אבינו ובעיקר יעקב ועשיו. איך היה עם שניהם? אז אומרים, המדרש אומר, חסר לנו בסדר פה שלוש שנים מיצחק אבינו, שכן הרי היה פרשת ועירה בסופה, העלו אותו עולן, נכון? העלה אותו בהר המוריה, בן כמה היה 37. עכשיו הוא אומר, ויהי יצחק בן 40 שנה. השלוש שנים האלה, איפה הוא היה? זו שאלה שנשאלה במדרש. המדרש אומר, לקח אותו לשם ועבר, אבל איפה הוא שם ועבר? לקח אותו לגן העדן התחתון, שילמד שם תורה. איפה זה גן העדן התחתון? נמצא בעולם הזה, באוויר העולם הזה. כמו שיעקב אבינו לפני שנשא אישה, הלך ונתמן בבית שם ועבר 14 שנה, יצחק אבינו הלך 3 שנים ללמוד שם תורה, אחרי שלמד את התורה, הלך ולקח את רבקה אמנו, היה כל המעשה עם רבקה אמנו. אז יצחק נתמן, אז עד שנולדה רבקה, הוא נולדה רבקה מתי שהוא הלך אחר כך, אחרי שנולדה, אז חיכה לה 3 שנים, ואז לקח אותה. לקח אותה ויצחק בן 40 שנה, וקחתו את רבקה. אז אם כן, יוצא ש3 שנים היה בגן עדן. רבנו חיים פלאצ'י כותב, אבא שלום, ידוע שאדם אומר רוב חוכמתו שלומד בתורה, הידיעות שלו, זה בזמן שהוא רווק. למה? רבי קידושין אומרת, החיים בצברו ויעסוק בתורה, כשאדם נשוי, יש לו עול, עול הפרנסה ועול הבית והאישה. ועוד דרשו רבותינו, כאן כתוב וקחתו את רבקה. ושם כתוב בירמיה, וקחתו והוא אסור באזיקים. אומר זה וקחתו וקחתו. שתי מילים יש, רק שתי מקומות בתורה. שמובא המילה בקחתו. לומר לך שמי שנושא אישה זה אסור באזיקים. אז איבה לעשות. אז אם כן, מה יעשה? מתי ילמד תורה? שהוא בחור. צריך שהוא בחור ילמד תורה. מצד שני, מקשה רבנו חיים פלאצ'י, הרי הגמרא ביבמות סמיך ג' אומרת שכל השרוי בלא אישה, שרוי בלא תורה. יוצא כשהוא רווק, אין לו תורה. מתי כן יש לו תורה? אחרי שהוא מתחתן. אז זה התורה שלו. אז ואנחנו רואים שלא ככה, אנחנו רואים גם אצל יצחק, גם אצל יעקב, וגם אנחנו רואים, הוא אומר מאצלנו, שהעיקר לימוד התורה זה כשאדם בחור, הוא מעיד על עצמו, כותב, הוא כתב למעלה מ-100 ספרים, כל חידושי התורה שאתה רואה שאני כתבתי, זה היה בלומדי תורה ביותי בחור, בין 15-16, עד יום הנישואין. אחרי שהתחתנתי, אומר, היה לי עול הבית והמשפחה, ואחר כך מינו אותו לרב, אחרי זה לדיין, עד שנהיה רב של כל טורקיה. אז אומר, זה תורח ציבור ועול הציבור, והוא לא יכול, אין לו זמן אפילו לשבת ללמוד, הוא צריך להאשים על השאלות שאנשים שואלים אותו. אז איך זה מסתדר? תרץ, כל השרוי בלא תורה, כל השרוי בלא אישה, שרוי בלא תורה, נכון? אבל הוא לומד תורה, עיקר התורה שהוא למד, הוא למד כשהוא היה רווק. אבל היא לא נקראת על שמו, והיא לא שלו, והיא עדיין לא משפיעה עליו, ונקראת שהוא למד תורה. כשהתחתן, למפרע, מה שהוא למד, זה מתקיים. דומה לזה כותב הרמ"ק, אבל זה בקטן,
רק ביממה אחת. אומר, כל מה שאדם לומד, לומד דבר חדש, שומע דבר חדש, לומד דבר חדש, אז הוא זוכר את זה. אבל לגמרי לזכור, הוא לא יכול לזכור. מתי יזכור? שישן בלילה. ידוע שהשינה בלילה היא מאוד מועילה לרוחניות האדם, לא רק לגוף נותן כוח ועוצמה אחר כך לתפקד, אלא גם למוח, השכל, המוח מתיישם ונח, והוא יותר צלול אחרי שהוא ישן. זאת אומרת, כשהוא ישן, מה שהוא למד במשך היום, זה נרשם לו בזיכרון. אבל כל עוד והוא לא ישן, הוא לא זוכר את מה שהוא למד. יש לו מרמורי בראש שמה, בשינה, לוחץ על הכפתור, ואז כשקם בבוקר, הוא זוכר את הלימוד. אז יוצא שלימוד תורה, זה תמיד זה על תנאי, זה לא במיידי, צריך לעבוד על זה. ואחר כך זוכר למה שזוכר. ויתר יצחק לאדוני לנוכח אשתו, כי עקרה היא. ויעתר לו אדוני, ותר רבקה אשתו. הם היו מתפללים, הוא בזווית זו, היא בזווית אחרת. היא מתפללת עליו שהוא יביא בנים, והוא מתפלל עליה שהיא תיפקד בבנים. והגמרא אומרת, מה זה ויתר? יש כמה פירושים בגמרא. לשון עתר, עתר זה הכלשון שהורש את האדמה, הופך אותה. אבל שם הוא מסבירה, הגמרא, המדרש מסביר, ויתר, שון עשיר. כמו עתיר, עתיר זה עשיר בארמית. מה פירוש עשיר? הוא התפלל בעושר. מה זה עושר? לא שהוא היה עשיר, אלא הכוונה, הוא התפלל בשפע. ביקש וביקש וביקש ופירט את כל הפרטים שהוא רוצה. הוא רוצה בנים וחיים ושאוכל לחנך אותם ויגדלו לתורה ויהיה להם יראת השם ויהיו בריאים כל ימי חייהם ויזכו גם ללמד תורה את בניהם ובני בניהם עד סוף כל הדורות. אז כל החיים, כל הזמן היה מתפלל, התפלל בהרחבה. אז הוא אומר, לא התפלל בצמצום, אלא התפלל על כל, על כל הצאצאים שיצאו, שלא יהיה לו אחד, חס ושלום, יוצא דופן, בחלילה וחס, יקלקל את השורה. אז זה לשון, ויעתר, התפלל באושר, שפירט בתפילה שלו את כל הפרטים שהוא צריך, שיהיה לו גם כן פרנסה וגם זה. הוא אומר, ועל זה אומר הפסוק, ויסגב אביון מעוני, ויעשם כצון משפחות. אתה רוצה ילדים, תתפלל גם על פרנסה. למה? מדעיב חיה, יעיב מזונה. אבל בבקשה, תבקש מהשם שייתן לך גם הכנסה טובה ביושר, שתוכל לפרנס את הילדים. סגב אביון מעוני, אז אתה יכול להגיד, ויעשם כצון משפחות. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר הכל נהיה בדברו. אמר אחר כך, וקחתו את רבקה בת בתואל הארמי, ספר חסידים, כותב, סימן תף תף שין למד זן, תת שלז, כותב, תדע, שהקדוש ברוך הוא, יש פה שאלה גדולה מאוד, מה עשה? הרי הרבה שואלים, ידוע שיצר הרע מתי בא לאדם בלידה, ויצר הטוב מתי בא בבר מצווה, והבחירה, דיברנו על זה השבוע, בחירה זה אחד מיסודות האמונה. אין דבר כזה מה שאומרים הטיפשים שיש היום, הרבה טיפשים, תדעו, יש גם כאלה שמדברים ברבים והם כופרים, ממש כופרים. הם אומרים שאדם, לפעמים הקדוש ברוך הוא מביא לו בכוונה עבירה, זה מין שיטה חדשה שהתחילה אצל רשעים, עם זקן ופאות. אומר, הקדוש ברוך הוא מעוניין שחלילה הוא יעשה בשביל שעל ידי זה הוא יתעורר וישוב בתשובה. זה דבר כזה, לצייר את הקדוש ברוך הוא, לעשות עבירה, או חס ושלום, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, כדי חס ושלום אחר כך לשוב בתשובה, אל תעשה טובות, אל תעשה עבירות, אל תעשה תשובה. מי ביקש ממך לעשות עבירות?
חס ושלום נגיד כן. ועוד התורה בעצמה מזהירה, ראה נתתי לפניך את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובא אחרת בחיים למען תחיה אתה וזרעך. עומד הקדוש ברוך הוא ואומר למשה, תלמד את ישראל שישמרו את המצוות ואת התורה ולא יעברו עליה. היעלה על הדעת שהקדוש ברוך הוא יגיד לאדם תעשה עוון? ורק משוגע שיצא לא יודע מאיפה, מבטן נוכריה, לא יודע מה, שיגיד דברים כאלה. הספר חסידים שם כותב בסימן תת שלז, כותב שהשם יתברך, עכשיו יש קושיה. למה? רואים שבבטן כבר היו רבים, אבל התרוצצו הבנים בקרבה, נכון? ומה היה שם? רבו, שהייתה עוברת יד הבימה, או אצטדיון טדי, עשיו רוצה לצאת. ואילו כשהייתה עוברת ליד בית המדרש, ליד ישיבת פורת יוסף, או ליד ישיבת אוילום, היה יעקב רוצה לצאת, שכולם שואלים. הספר החסידים משיב על זה, הוא אומר, כן, אל תביא ראיה מיעקב ועשיו. הרי יונתן בן עוזיאל כותב על הפסוק, ויגדלו הנערים, הפסוק אומר שם, אחר כך, וימלאו ימי הלדת, והנה תומים בבטנה, כן? והנה תומים בבטנה. ועצה הראשון אדמונית, תפתח יונתן בן עוזיאל על הפסוק הזה. יש לך? פסוק כף, היי. לא, לא כף, זה טעיתי, אני לא רואה טוב. כן, כף, היי. פסוק כף, היי. ויצא הראשון אדמוני, אז אונקלוס תרגם, ומפק קדמה סימוק, כולה כגלים ריש דסער וקרו שמר עשיו. עשיו זה עשוי, השלם. יונתן בן עוזיאל תרגם נחשר גזן, זאת אומרת, אדם כמו גברתן, וזה שג'ודאי, לא זה, הביא מדליה למדינה, עשו ג'ודו, משוגעים. זה מתי אנחנו מתפארים בזרועות, מתפארים בתורה, לא מתפארים בדברים בטלים. אז ביצא הראשון אדמוני, עשיו נולד כבר עם מדליה, מדליית זהב באולימפיאדה. איך שהוא נולד, הרגע נולד. מה עשות? אז אומר ספר חסידים, אל תביא ראייה מיעקב ועשיו. אצלם זה היה עולם אחר. הם כבר בבטן היו שלמים ומושלמים. והראייה, ככה גמרא אומרת, שלמדו תורה האבות, שלושת האבות, 15 שנה למדו יחד תורה. למה? הבדל בין אברהם אבינו ליעקב ועשיו היה 15 שנה. אז אברהם אבינו היה בן 100 שנולד לו יצחק, כתוב בתורה, קראנו ביום ראש השנה, נכון? ואברהם בן 100 שנה ויוולד לו את יצחק בנו. ואחרי זה יצחק, מתי יוליד אותם כעת? הוא היה בן 60. אז אברהם אבינו בן 160. רגע, 15 זה לא הולך ככה, 15. אז אברהם היה בן 160, ויצחק היה בן 60 שהם נולדו. וכתוב שהם למדו תורה מיום שנולדו. שניהם למדו תורה שלושת האבות יחד. וגם עשיו הצטרף, בתור משקיף, מטעם אבו מאזן הוא בא. אז הוא היה שם, אה? גם כן, אז ולמדו תורה 15 שנה. עכשיו, אז אם כן, הם נולדו שלמים, אז אל תביא מהם ראייה, הם היו שונים מכל העולם. נולדו כבר היו הולכים, עשיו היה עם כל השיער, כולו כאדרת, הפסוק אומר, כולו כאדרת שיער, שיער ארוך, כמו גבר בן 18, עם איזה שערות במינן. היה אדמור גם, שטריימל היה נולד עם שטריימל, עם הכל, עם זקן ופאות, כולו. קיצור השם יצילנו, אז אם כן, נולד שלם, נולד שלם, ויעקב איתו. לפי זה יש לנו קושיה אחרת. הרי בהמשך כתוב, ויבוא עשיו, ויבוא עשיו מן השדה, ויהיו עייף, נו, ויאמר אל יעקב, על איתן עינה, נכון? מן האדום האדום הזה. מה היה? אותו יום נפטר אברהם אבינו, נכון?
אותו נפטר אברהם אבינו, ויעקב אבינו בישל עדשים, כי זה מאכל אבלים, ברמינה. אז בישל עדש, למה עדשים? אלה אין להם פה, כמו ביצה קשה גם כן, אין לה פה. חומוס, דברים אחרים, יש להם את, את השפיץ הזה שיש לו, אבל לעדשה אין. אז זה מאכל אבלים, אבל לא מדבר, מקבל עליו הכל באהבה. אז ביקש ממנו, הייתה לנה, מן האדום, האדום הזה. עכשיו זה פלא, הרי לכאורה, תמיד למדנו שעשיו היה בן 13, הרי בן 13 שנה, ככה מדרש אומר, בו ביום שעשה בר מצווה, עשיו, עבר על 5 עבירות מהתורה. רצח, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, רצח את, את נמרוד, אני יודע את מי הוא רצח שם, כן, ואחר כך גם תפס נערה מאורסה במינן, עבד עבודה זרה, ואחר כך גם כפר בתחיית המתים. הנה אנוכי הולך למות, ולמה זה לי בכורה? אז ויבס עשיו את הבכורה גם, בחר את זה, אז איך זה מסתדר? אלא תירוצו ככה, המפרשים עמדו על זה, רואים יש פה פער של שנתיים, אז תחליט, זה היה בן 13 או בן 15. התירוץ הוא שאברהם באמת נפטר מתי שהם היו בגיל 15, וכל הסיפור של הנזיר העדשים היה בגיל 15, כי אברהם אבינו בן 175, כתוב בפירוש, ואברהם, וימת אברהם בן 100 שנה, 5 שנים ו-70 שנה. הוא נפטר בן 175. ידוע, הרב חידה עליו השלום, היה לו תלמיד אחד, תמיד היה מעצבן אותו בשיעור. כל פעם מקשה לו קושיה, סתם כתוב בפסוק, הוא כותב, הוא ממשיך עליו, ומה שהתורה אומרת, הוא שואל אותו. אז כל פעם היה עונה לו. פעם אחת, מה אמר לו? אמר לו, זה הקושיה שלך, יקשו אותה, כתוב באיזה ספר. מה, איזה ספר? אתם רואים, אתם סתם צוחקים עליי שאני מפריע על הרב, הנה הם אומרים לי, הרב אומר לי שזה כתוב. אמרנו, זה כתוב בספר חיי אברהם. פלאו. הרב, אחרי שהוא בא אליו תלמיד, אמר לו הרב, איפה זה ספר חיי אברהם? אמר לו, מה אמרתי לו? חיי אברהם. כמה אברהם אבינו חי? 175. באותיות, איך זה באותיות? קוף, עין, ה. קושיית עם הארץ. אמר לי, זקן אחד היה גר פה בבית ישראל לפני אולי 50 שנה. השכחתי את שמו, אבל היה צדיק יסוד עולם. זקן הזה זכה ברוסיה, היה משמש את הרי גוצ'ובי. וגוצ'ובי היה ענק בתורה, ענק, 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 אפלה ופלא. והיה לו עומד שעס, היה יודע הכל. בקיצור, הרבנים מכל העולם, בעיקר אירופה, רוסיה, שולחים אליו מכתבים. אז הוא מקבל מכתבים, לא פותח אותם, אין לו זמן, יושב לומד, הוא מלמד תורה, היה מלמד תורה. מוצאי שבת, אחרי ההבדלה, הוא נכנס לחדר שלו, והיה איזה 150 מכתבים כל מוצאי שבת, מתאספים לו על השולחן. וזה הזקן, היה ילד, ילד צעיר בן 6-7, אבל זריף, חריף היה, פותח לו את השאלה. והוא במקום לוקח, כותב, זה לא עיין. היה אחד, היה הרב של וינה, באוסטריה. שלח לו הרב הראשי שם שאלה, כנראה שאלה פשוטה. והרב ישב, כתב לו, עיין, עיין, עיין. 150 מקומות, אמר לי, לפחות היה שם עיין. התחיל מסכת ברכות עד מסכת נידה. אחר כך עבר לו לירושלמי, עבר לפסיקתא, ועבר לכל המדרשים. שאל אותו, אז הוא שאל את הרב, אני יכול לשאול שאלה? אמר, כן. אמר, מה זה הרב כל כך הרבה כתב לו? אמר לו, כתבתי לו כל המקומות במקורות שכתוב המילה עם הארץ. אז כתבתי לו, עיין שם. זאת אומרת, זה רב ראשי של, של מדינה, והוא עם הארץ. שואל אותי שאלה שהיא מפורשת בתלמוד מפורשת. אז אם כן, זה היה אברהם אבינו, נפטר בן 175. אז יוצא יעקב ועשיו היו בן 15. אז מה התירוץ? התירוץ הוא שעשיו כבר ביום הבר מצווה עשה את כל העבירות שבעולם. ואחר הכל עשה בסתר ואף אחד לא ידע.
ביום שנפטר אברהם אבינו, הוא פרק עול ליד כולם, ובפומבי הוא יצא ונהיה רשע. ואיבז עשיו את הבכורה, אז הוא הלך, הוא בא מן השדה אחרי הרציחה, והגיע אצל יעקב אבינו, הוא שמע שהייתה לוויה של אברהם אבינו, אז הוא אמר, הנה אנוכי הולך למות, שלמה זה לי בכורה, ועשה מה שעשה, ואיבז עשיו את הבכורה. אז אם כן, אין קושייה בין שתי המדרשים. שני המדרשים אמת, זה היה פה וזה היה פה. אז נחזור לספר חסידים. ספר חסידים אומר, תדע, שאצלם היה שונה, יעקב ועשיו, שהם כבר היו שלמים בבטן, ולכן הפסוק אומר, בבטן עקב את אחיו, ובעונו שרה את אלוהים. זאת אומרת, יעקב אבינו זה היה דמות מיוחדת במינה שכבר ב... ויש לזה מעשה, בדיוק הזוהר אומר אותו דבר. הזוהר אומר, למה, למה ולמה זה רבקה הייתה בוכה המסכנה. אומרת, למה אצל שרה, אז החלק הרע, הרי מאיפה זה בא? מהאדם הראשון, מהחטא אדם הראשון. הזוהר מביא שבחטא אדם הראשון, אז הוא גרם שלושה עבירות, עבודה זרה, שיהיה אפשר. יש, הוא פתח פתח, חס ושלום, שיש יצר הרע שאפשר לא לשמוע בכל השם. זה נקרא עבודה זרה. ושתיים, גילוי העריות, שיש כל האיסורים של העריות, לפני כן לא היה איסורי העריות. ושלוש, רצח. למה? כי לפני שהוא חטא לא היה מוות. אבל ברגע שהוא חטא ואכל מעץ הדעת, נגזר על כל באי עולם, שהם לא יכולים לחזור לגן עדן בלי למות קודם. צריך להיפרד מהגוף, ואז הנשמה יכולה לעלות לגן עדן. אז אם כן, אלה שלוש עבירות. שלושת העבירות האלה באו האבות, כך אומר רבי שמעון בר יוחאי, האבות והם תקנו אותם. לכן אומר, תראה, כל הסיפורים האלה כאן על האבות הקדושים, איזה סבל שהם סבלו. עשר ניסיונות התנסה, עשרה ניסיונות נסה אברהם אבינו ועמד בכולם. איזה ניסיונות קשים, נוראים. והראשון שבהם שהשליחו אותו לכבשן האש. והוא לא ירע ולא פחד, ועמד וצעק נגד כל העולם. וקילל את נמרוד ואמר לו שהוא ילוד אישה והוא שקרן ורמאי. אמר לו, אני ארוג אותך, תארוג, מה אתה עושה? אני לא מפחד ממך. והוא צעק, הוא אמר את הפסוק, וידעת היום ואשב אותה אל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת אין עוד. והחזיק, כך מובא בירקות, החזיק את כיסאו של נמרוד, וזה נענע אותו, והוא היה גיבור, אברהם אבינו, גמרא אומרת, היה אוכל מאכל, ששבעים וארבע איש, גיבור, לא איזה אחד, איזה. מה חשבת? אבות יעקב אבינו, ויגד את האבן, עוד נגיע לזה בפרשה הבאה, עלינו לטובה, יבוא משיח כבר. עשה עם האצבע, אומר המדרש, באצבע, אבן ענקית ששלושים רועים צריכים להרים אותה, הוא בא, עשה ככה גול, כמו גולה. איך קולעים הילדים גולות, פעם היו משחקים, יודעים לקלוע, היום לא יודעים כלום, רק לעצבן את אבא. אז הבנת? הבנת מה היה? אז האבות היו חזקים. אז אומר, אברהם אבינו קיבל עליו להישרף בכבשן האש, לכפר על עבודה זרה. בא אחריו יצחק ופשט את צווארו על המזבח, וזה גם דברי המדרש. גם מדרש, גם זוהר, מפורש. ויעקב, יצחק פשט צווארו אגבי המזבח ומסר את נפשו למיתה כדי לכפר על שפיכות דמים. בא יעקב אבינו וכיפר על גילוי עריות במה שהיה צריך לגלות ברחמי אח שלו, עשיו רוצה להרוג אותו, רדף אותו רדיפות נוראות. ברח ממנו והלך לבית לבן. ובבית לבן לא נח ולא שקט ולא שלב ויבוא רוגז. איזה צרות, וישב עמו חודש ימים. ושם 20 שנה אני בביתך, מה זה 20 שנה? אז המדרש אומר שכל השנים האלה איפה הוא גר? במדבר.
למה? הוא אמר, יעקב אמר, הרי יש מעשה עם רבי עובדיה סומך, רבי עבדאללה סומך, בעל זבחי צדק. בעל זבחי צדק, הרי הקים ישיבה בבגדד, מדרש בית זבחה. ושם למדו כל חכמי ישראל. היה 5,000 תלמידים באותו תלמוד תורה. אבי היה לומד שם, אמר לי, 5,000 תלמידים. 30 חדרים מחולקים. כולם. בקיצור, היה עובר כל יום מהחלונות ושומע את הרב מה מלמד כל רב ורב, עוקב אחריו. עבר בכיתה הראשונה, כיתה א', הרב היה מלמד אותם ואמר להם שאמר יעקב אבינו, אני לא יכול לשבת בבית לבן, כאן יש צלמים חוץ מהמקום. יש שם עבודה זרה, יש שם זה, אני לא יכול ללמד כאן תורה. מיד חכם עבדאללה שמעת, נכנס מהר, דפק בדלת, נכנס, אמר לרב, איפה אתם נמצאים? אמר לו, הנה כאן יעקב בבית לבן. תגיד, נו, תגיד איך זה. אז הוא חזר ככה, כמו נעים כזה, נעס, אתה יודע מה זה, מנמנם. ככה, אומר לו, יעקב, אמר לו, ככה, את הילדים צריכים ללמד, תשמעו ילדים. דפק על השולחן, כולם נבהלו, הוא היה בעל קומה, שירוב קומה ותקיף, עם זרועות, צעק. אמר ילדים תגידו אחריי, אמר יעקב אבינו, כולם צעקו אמר יעקב אבינו, הבית של לבן מלא עבודה זרה, חזרו אחריו, הבית של לבן מלא עבודה זרה, פה לא אוכל לגדל את 12 השבטים, פה לא אוכל, צעק ככה ועוד פעם, ואמר ולכן הלך למדבר, וישב במדבר, אתה קורא, פרשה הבאה, תקרא כל הדרך. דרך יום קוב, דרך יום קוב וכו' וכו' ויושב, הגיע עד חלב מעיראק, מבגדד עד העיר חלב. הרי רבי אשתוריה פרחי כותב בספרו, יש לו ספר, איך קוראים לו? איך קוראים הספר? שכחתי. כפתור ופרח, שם זה א' ב' של הלכות תרומות ומעשרות בדיני הארץ, גבולות ארץ ישראל. אז רבי אשתוריה פרחי כותב שהוא היה בחלב, ולמה קראו לזה חלב? אמרו שם יעקב אבינו הגיע עד שם, והיה מאכיל את העיזים, מחפש להם מרעה טוב, כדי שיוציאו חלב יפה משובח. אז היו אוכלים, לא מה שאלה אוכלים כאן, כל מיני הורמונים נותנים לפרות, משמינים אותם ככה, ראית את הפרה, איך זה בר מינן, איזה צער, היית פעם, ראית איך חולבים פרה? אוי ואבוי, שוכבת על הרצפה, היא לא יכולה לעמוד, הדדים שלה בגודל עתינים כאלה, ענקים, ומאכילים, פתמים אותה, העיקר של להוציא חלב, כזה המדינה הזאת, זה בר מינן, מוצצים את הדם, אתה לא רואה מה הם עושים כעת? מעלים את כל המחירים ואומר לך, לא, אין מיסים. אז זהו, בקיצור, אז היה מאכיל אותם, את הגדיים, מוציא אותם מקומות מרעה. אז הגיע עד העיר חלב, שהרמב״ם מביא, זו אותה העיר, וקראו אותה חלב על שם החלב הטוב שהיה יוצא מהעיזים, מהגדיים, מכל הצון והבקר. אז היה שם ברכה. אז אם כן, שלושתם סבלו, יעקב אבינו הלך לכפר, על גילוי העריות, לכן רימו אותו באישה והביא לו אחר כך את לאה ואחר כך לקח את רחל וכל הסיפורים, היה צריך לברוח משם. אז אומר ספר חסידים, תדע שכך עשה הקדוש ברוך הוא שיעקב ועשיו יריבו עוד מהבטן, שיהיה בינינו שנאה לבין אומות העולם ואומות העולם שונאים אותנו. כך הוא כותב רבי יהודה החסיד. ואומר, ומדוע? כדי שלא נתקרב עליהם, ולא נלמד ממעשיהם, ולא נעתיק את מנהגיהם, ולא נתלבש כמו הבגדים שלהם, ולא נלך בחוקותיהם. כי אם חס ושלום ישראל נדבקים בהם, מיד הגויים מתחילים איתנו. וזה מזכיר בדיוק בשנת תשין ממחת. איפה היית בתשין ממחת? אתה זוכר כמה שנים עברו? 34 שנה. 30 וכמה? 34 שנה.
ארבע? שלושים ושש. תבשין מהם חטא. ארבע? טוב, ארבע. בסדר, צודק, בואו לא נריב. אז ביום ראשון של חנוכה, אתה יודע מה היה אז? יום ראשון של חנוכה, אני זוכר את זה כמו עכשיו. אני הייתי הולך להדליק נרות בבית, לפני השקיעה, להתפלל ערבית, והנה יריות בעיר העתיקה. מה התחילה? אינתיפאדה הראשונה התחילה. עמד הגאון רבי יהודה צדקה, זה היה בארבע שנים האחרונות לחייו, לפני שהוא נפטר, זכותו תגן עלינו. עשה כנס במוצאי שבת, ואמר שמה הסיבה שזה קרה, לא אני אמרתי, הוא אומר. הוא אמר, תדעו, היה שר חינוך אחד שהוא לא נבון, והשר חינוך הזה אמר שצריך לעשות, התקרבות של האומות, כמו שעכשיו יש לנו ראש ממשלה חדש ערבי, מנסור עבאס, הוא ראש הממשלה, הוא העביר את התקציב. אז הוא אומר לך, אמר להם שר החינוך, נעשה מפגשים בין יהודים לערבים כדי לקרב אותם. רק התחילו המפגשים, חודש אחד עוד לא הספיק, והנה התחילה אינתיפאדה. אומר כך היה בגרמניה גם כן, כשיהודים התחילו ללכת לתיאטרון, ומתי בליל שבת, היו רצים בליל שבת אחרי הדרשה של הרב, והולכים רצים הביתה, עושים קידוש, טועם איזה ופלה, אני יודע איזה קרקר, מה שהיה לו שם, עמד לו בגרון ורץ מהר, איך קוראים לזה שמה? לא, לאולם, לתיאטרון, יש שמה, זהו, יש שמה מוזיקה מיוחדת, מה קרה, מאיפה אתה מביא? מאיפה אתה כל רגע מביא לי זה? תפסיק. אז הלכו שמה לשמוע את כל הזבאלה האלה, כל משוגע שחיבר איזה מנגינה, שמוע. קונצרטים. אז הראשונים היו היהודים. והיה בזמנו רבי עקיבא איגר עוד לפני 180 שנה, נלחם נגד זה. ביום שנהיה הרב בפוזנה, אז הוא צעק בדרשה שלו בליל שבת שנתנו לו לדרוש, ולא האמינו, הוא היה ענוותן שבענבים. פתאום הוא התחיל להגיד להם, אני מתפלא עליכם, אתם אנשים אינטליגנטים כאלה, אריסטוקרטים ומלומדים ואנשים היגיינים ושומרים חוקים והכל, ואתם גנבים. אמרו, גנבים? כן, הוא אומר להם, אתם גנבים. אומר להם, כל אחד מהם הולך כל ליל שבת לתיאטרון וקונה כרטיס אחד, בעוד שהוא הולך עם השני, הוא צריך לקנות שלושה כרטיסים. למה? כי שני מלאכי השרת מלווים לו, זה מימינו וזה מסמולו, אז אתה צריך לקנות כל אחד שלושה כרטיסים. מה אתם קונים כרטיס אחד רק? בושה וחרפה. הוא לא רוצה, אמר, אני אתקיף אותם שהם מחללים שבת, לא ישמעו. אבל אני אגיד להם, גנבים, זה כן, עכשיו תגיד את זה לאחד מהממשלה כאן. תגיד לו, מחלל שבת, הוא יהיה מבסוט. הוא אומר, כן, מחלל שבת, אצלו שבת זה כלום. לא לפגוע רק ברגשות של החרדי, זה מה שיש לו. אבל גנב, אוי ואבוי, תגיד לו שאתה גנב, הנה אתה צריך לקנות שלושה כרטיסים. נהיה מזה בהדלה, כל העיר דיברה על זה, חודשיים, כל העיתונים שם, הניו יורק טיימס, ואחרי CNN, ולא יודע מי יש עוד, אז BBC, ב-DDT. במספר, בכרטיס אחד, שלושה בכרטיס אחד, וואי, נהיה מזה ביזיונות, והתביישו. ואחרי זה הגרמנים, איך התחילו את הצרות? הדבר הראשון, החוק הראשון שבנירנברג, שם היה להם את הבונדסטנג, שם הם הוציאו חוק ראשון נגד יהודים, שאין ליהודים להיכנס לתיאטרון. הכניסה ליהודים ולכלבים אסורה. עכשיו הם מכניסים חתולים במקום כלבים. השם הצילם.
אז אומר, זה הסיבה שבבטן עקב את אחיו. כך אמר, ותלך ותדרוש את השם. מה זה את השם? אז הגמרא במסכת שבת כף ג' הגמרא אומרת, מי שאוהב תלמידי חכמים, מן דרחים רבנן, הביאן לבנין רבנן, הוא אוהב חכמים, אז יהיו לו בנים חכמים. אם הוא ירא מחכמים, אז הוא יהיה עצמו תלמיד חכם. ואם לא יהיה, אם הוא כבר זקן, לא יעזור, אבל לפחות ישתמעו מילה כצורבה מרבנן. אז רבקה אומרת, אני אוהבת חכמים, וגם בעלי יצחק חכם, והוא אוהב חכמים, וישב ללמוד אצל חכמים. למה שהיא עוברת ליד אצטדיון, אז יוצא, הבן יוצא לצאת החוצה, ותלך לדרוש את השם. מה זה את השם? מאיפה למדנו שצריך לכבד תלמיד חכם? פסוק אומרת, אדוני אלוהיך תירא, ואותו תעבוד, ובו תדבק. אז היה נחום העם סוני דורש, ואמרה לה נחמיה העם סוני, כל עתין שבתורה. כיוון שהגיע לעת השם אלוהיך תירא, פירש, מה אני רבה? מה דומה לשם? אני לא יכול לדמות שום דבר, אסור. אמרו לו רבנו, מה יהיה כל עתין שדרשת? אמר להם, כשם שקיבלתי שכר על הדרישה, כך אקבל שכר על פרישה. עד שבא רבי עקיבא ולימד את השם אלוהיך תירא לרבות תלמידי החכמים. צריך לפחד מחכם, צריך לכבד חכם, לדבר איתו בדרך ארץ, לפנות אליו בעדינות, בזהירות מאוד, שלא לפגוע בכבודו. אז אומר, רבקה אומרת, אני חיבדתי, מכבדת, למה יש לי ילד כזה? למה אני ותלך לדרוש את השם? ואז אמרו לה, מה, שני גויים? מי אלה היו? אנטונינוס, הגמרא, רש"י אומר, ורבי, שלא ירד מעל שולחנם, לא צנון ולא חזרת, לא בימות החמה ולא בימות הגשמים. הצנון אנחנו יודעים מה זה, נכון? פיג'ל בערבית. חזרת מה זה? מה שמוכרים במעדניות? מראה במסרת פסחים. כתוב אלו ירקות שאדם יוצא בהם בפסח. המשנה אומרת. המשנה אומרת חזרת, מרור, חזרת, תמחה או לשין. תמחה זה החרן שהאשכנזים אוכלים. או לשין זה עולש. זה יש היום עולש תרבותי. חזרת, והגמרא שואלת, מהי חזרת? אמר רבי, חסה. חס, רחמנה, אלן. חסה. חסה, חסה, אינוח. אז חסה, יש חסה סינית, חסה נורווגית, חסה, אני יודע מה. הכל יש. היום יש מושבה נורווגית, אמרו, בגבעת רם, שם, בר מינן. איפה בית פעור? איפה מקור התומעה? השם יצילנו מהם ומהמוניהם. אז מה זה צנון וחזרת? מה זה בא לרמז? אומר המדרש, חזרת היא חריפה. היום עשו אותה מתוקה קצת, אבל היא חריפה, ועיקרה היא חריפה. אוכלים אותה לפני הסעודה. כשרוצה לפתוח את התיאבון, אז עושה סלט חסה עם חריף קצת, ושים לו סחוג, שים לו גם קצת חומץ וכדומה, ואז תתחיל לאכול, או בן פורת יוסף. אחרי הסעודה, בסוף הסעודה, תאכל צנון. צנון הוא קר, מקרר. אז מה הרמז? אומר הרמז, זה לימוד תורה. שהם היו לומדים תורה, מרבי ואנטונינוס. הרי אנטונינוס למד תורה אצל רבי. הגמרא אומרת שהוא היה חפר מנהרה מהבית שלו בקיסריה עד ציפורי, איפה שגר רבנו הקדוש. וכל יום היה לוקח איתו שתי שומרי ראש, והולך איתם במנהרה, מגיע לפני הבית של רבנו הקדוש, עושה תח מפה ותח מפה, רגת שתיהם, זה חליפתי, זה תימורתי וזה כפרתי, ונכנס לתוך רבנו הקדוש ללמוד תורה. ויום אחד, כשהוא נכנס לרבי,
אמר לו, בבקשה, אני ביקשתי שאף אחד לא יהיה פה. למה? וכל אדם, אמר לו, זה לא אדם, לדן בריניש. מי היה שם? בחנינה ברחמה. בחנינה ברחמה היה נכדו של רבי חנינה בן דוסה. בחנינה בן דוסה, בעד האותות והמופתים, היה לו בן חמה. הבן חמה, חמה עם א', הוליד בן, קרא לו השם אבא שלו חנינה, רבי חנינה ברחמה. הוא היה לומד תורה אצל רבנו הקדוש לבד, כל יום. אז הוא אמר לו, אני לא רוצה שיהיו, למה? יום אחד רבי חנינה ברחמה, איכשהו נכנס אנטונינוס, רבנו הקדוש רמז לו לצאת, אז הוא יצא. יצא, ראה בחוץ שני הרוגים. ראה שני הרוגים, החיה אותם. פתאום הם חיים, אומר אנטונינוס, מה זה? אז אומר לו, זה התלמיד, החיה אותם, לא ידע, הוא ראה אותם מתים. אז מה הוא עשה? הוא אמר, מה אני אעשה? אני אשאיר אותם ואלך, אסור. אבל אני אלך אגיד לאנטונינוס ששני החיילים שלו מתו, אין משיבין על כלכלה, אסור להוציא מהפה מילה שאדם מת. לא, איך אני אגיד? אז אמר, הכי טוב, אני אחיה אותם. אחיה אותם, והם קמו. אז אמר לו, אני אמרתי לך שאני לא רוצה שיהיה בן אדם פה נמצא. אמר לו, לדן בר איניש, האיש הזה שאתה רואה אותו, זה לא בן אדם, זה בכלל כמו מלאך. זה צדיק, יסוד עולם, הוא לא מדבר מילה. אין דבר. אז היה נמצא איתו, עם רבנו הקדוש. עכשיו, אז הם היו לומדים תורה. היו לומדים תורה, אז עמדו גם זה וגם זה. מה הרמז? הרמז, יש בתורה פלפול. לפני שאני פוסק את ההלכה, יש קושייה מפה וקושייה משם, וצריך תירוץ. ומה כתב הרשב"א, ומה כתב הרמב"ם, מה, ותקשה לי מהרתב"א והרמב"ן, ועוד ועוד, וככה תעשה פלפולים, אחר כך יש הלכה. בסוף, אז ההלכה, בסוף השיעור, צריך תגיד את ההלכות. כל השני ההלכות בכל יום, תענו שבין העולם הבא, כדי ורב שלום בנייך. אז זה, ההתחלה החזרת, זה חריף. זה הפלפול. והצנון, זה מורה על הלימוד תורה, הלכה, קר. הצנון הוא קר, לכן הוא צומח בחורף. עכשיו, יש עוד עניין פה. מה היה פה? אומר, יש עוד פירוש, הבן איש חי מביא, החזרת, זה גדל מעל פני הקרקע. השורש שלו באדמה, עם בוץ, אתה רואה. אבל העלים בחוץ. זה תורת הנגלה. אנחנו לומדים תורת הנגלה. אבל יש גם תורת הנסתר, שלא מגלים לכל אחד. והצנון כולו גדל באדמה. בחוץ יוצא רק העלים שלו. אז אתה יודע לפי העלים שזה צנון בפנים. תוציא, יוצא לך צנון. אז הצנון הוא נסתר, זה חוכמת הנסתר, אז זה חוכמת הנגלה, וזה חוכמת הנסתר. ורבי יהודה הנשיא, הוא הנשיא, כותב עליו רבנו הארי בשער הגלגולים, ראשי תיבות הוא ניצוץ של יעקב אבינו. לכן תכף אנחנו נראה בהמשך, וישלח יעקב ועוד, שמה פטירת רבי יהודה הנשיא. עוד שבועיים יוצא, הלילה ראש חודש, חודש טוב ומבורך, עליכם ועלינו ועל כל בית ישראל. ועוד שבועיים מהלילה, ליל ט"ו, זה ליל פטירת רבי יהודה הנשיא. יוצא בדיוק פרשת וישלח, נכון? יוצא ויצא, אחרה וישלח. אז זה פטירת רבי יהודה הנשיא. הוא היה, מה היה מעשה איתו? הגמרא כותבת שהוא פעם אחת גזרה המלכות גזרה על ישראל. מה עשה? כתב איגרת למלך, והיה אנטונינוס כבר מלך. אז אמר למלך רומא, אנטונינוס מלכה, מיני עבדך יהודה? היה שם רבי אפס, תלמידו של רבנו הקדוש. אמר לו, רבנו, כך מבזים את התורה, אתה מוחל על כבודך, אנחנו לא מוחלים. מה אתה כותב לו, מיני עבדך יהודה? עבדך? אמר לו, וכי טוב אני מיעקב אבינו, שפרשת וישלח הוא כותב, וטוב אלה עבדך מנחה היא לעשיו ולעבדך ליעקב, והנה גם הוא אחרינו. הוא קרא לעצמו עבד של עשיו, כביכול עבד עשה את עצמו. ענב היה יעקב אבינו.
אז אני יותר טוב ממנו, אני יותר חשוב ממנו, אני אכתוב כמום. אז הוא היה ענב גדול, רבי יהודה הנשיא. והוא היה, למד תורה עם אנטונינוס. ואנטונינוס, הגמרא שם אומרת, שכל יום היה, רבי יהודה הנשיא היה קם, הולך לשירותים, חוזר, באמצע הלימוד, חוזר, מה היה עושה? היה מתכופף על הרצפה, ואומר לרבי יהודה הנשיא שיעלה על הגב שלו ויעלה למיטה, המיטה הייתה גבוהה. אז הוא אמר לו, לא, אתה מלך, זה לא יפה, לא כבוד שאני אעשה. אמר לו, מי תנני מצא תחתיך בעולם הבא. אז הוא עלה. אחרי זה הם למדו, הוא שאל אותו, יש לי עולם הבא? לא, הוא גוי. אמר לו, כן. אמר לו, אבל איך יכול להיות? הרי הוא מאדום. וכתוב בפסוק, היה בקי גדול, אנטונינוס. כתוב בפסוק, ולא יהיה שריד לבית עשיו. והוא מעשיו, הוא צאצא של עשיו. מה הוא ענה לו? מה קרה איתכם? השתגעתם היום? אז הוא עונה לו, לא יהיה שריד לבית עשיו, דווקא בעושה מעשה עשיו. אבל אתה לא עושה מעשה עשיו, אתה יש לך חלק לעולם הבא. אז תראה, הבטיח לו רבי יהודה הנשיא שיש לו מקום איתו בעולם הבא. כך זכה. עד אבא שלום, זכותו תגן עלינו. מובן שם גם הרמ"א מפנו מקשה, הביא. הרי הגמרא אומרת שרבי יהודה הנשיא נפטר ביום שישי. השנה זה גם יוצא אותו דבר, יום שישי. והוא נפטר ואמרו, רבי יהודה הנשיא מוטל בציפורי. מקום מוכן לו בבית שעריים. יש מחלוקת אם הוא קבור בציפורי או בבית שעריים. בציפורי יש בניין אדיר, נפלא מאוד, עתיק יומין, שם יש את הקבר של רבי יהודה הנשיא ואשתו. ויש מראים גם בבית שערים, אני לא יודע, יש שתי גרסאות, אי אפשר לדעת בדיוק, אבל בכל אופן, אז הגמרא אומרת שם שכל ישראל הלכו ללוות אותו. כל עם ישראל יצא. יצא בת קול ואמרה, כל מאן דאבא בהשקפתיה דרבי, מובטח לו שהוא בן עולם הבא. אז כל מי שהשתתף בהלוויה, בן עולם הבא. והנה, טוב, קברו אותו, אבל ראו שעבר כבר, נהיה יום שישי, נהיה שבת, אבל לא, השמש לא שקע. אבל שבת נצא. אחרי זה חזרו הביתה, השמש חיכתה, עד שהאחרון שבישראל הגיע לביתו וחימם תבשיל על האש, שם תבשיל על האש, היו עליהם אז תנורים, שם אותו על התנור, בדיוק שקעה, חמה, אמר בואי קלה שבת מלכתה, עוד לא עשו תפילת ערבית וסעודה, זרחה השמש, נהיה שבת, בוקר שבת, לא היה לילה בכלל, ליל שבת לא היה, כסיבורים העם, שהם חיללו שבת, אז יצאה בת קול ואמרה שהם בני העולם הבא. גמרא ממשיכה ואומרת, היה שם כובס אחד, שכל יום היה הולך לבקר את רבנו הקדוש, ומטפל בו. אותו היום שרבנו הקדוש נפטר, הוא לא בא, היה עסוק. כשהוא חזר, הוא שמע שרבנו הקדוש נפטר, והוא הצטער צער גדול. ועלה לגג לתלות כביסה, ועלה לגג, והנה ברוב הצער שלו נפל מהגג ומת. יצאה בת קול ואמרה, גם ההוא כובס, הוא בן עולם הבא. שואל הרמ"א מפנו, למה היה צריך להיות עוד בת קול, וגם הכובס לא יהיה בהלוויה, ויצא עוד פעם בת קול מיוחדת לכובס הזה. הוא אומר, אתה יודע מי זה הכובס? זה היה גלגולו של לבן הארמי. אז הוא אביעד, וזה חברה מלבין, קרא לחברת הכביסה שלו, אלבנה, אלבנת הון. בקיצור, מלבין. אז זה כובס, ולכן הוא בא ותיקן, הוא חיפר על מה שהוא צייר את יעקב אבינו בבית לבן, מה שהוא עשה לו. עכשיו בא לחפר, ולכן אמר שתיקן אותו, והוא בן עולם הבא, עזוב אותנו מהם עכשיו, הוא מתעסק איתם. כן. אז עכשיו, לפי זה, שני גויים, ממעייך יפרדו. למה אמר ממעייך? מה העניין של המעיים דווקא? מה המעיים? אלא, הוא אומר, זה ההבדל בין מי שרעב, והוא לומד תורה, מי שרעב, הוא
פורץ נוצץ. מי שראה ולומד תורה, לומד תורה ושוכח את הרב. כתוב בתורתך, בתוך מאי, יכול לשבת כמה ימים בלי לאכול, והוא שמח, מבסוט, ויודע תורה, בתורתך בתוך מאי. אבל הרשע, בטן רשעים תחסר. כמה שהוא אוכל, אומר תביא עוד. זה היה עשיו. הרי ייתן עינה מן האדום, האדום הזה רוצה לאכול עוד ועוד. אחר כך ויגדלו הנערים. רבי לוי אומר, משל, להדס ועצבונית. עצבונית מעניין להכיר את הצמח הזה. כנראה למי שיש לו עצבים, נותנים לו את זה. הדס ועצבונית, הם דומים אחד לשני. אז אתה רואה את זה, אתה חושב שזה הדס. מה אתה עושה? תחכה רגע, עד שיפרחו קצת, יגדלו, ואז הדס נותן ריח טוב, איזה ריח, או משהו. והעצבונית, רואים ריח רע. כך היה יעקב ועשיו, שעד שלפני שגדלו, היו נראים שניהם אותו דבר, שני תלמידי חכמים. עוסקים בתורה, ועשיו ידע תורה. ופתאום גילו, ויהיה עשיו יודע איש ציד, איש שדה. היה איש שדה ויעקב איש תם, יושב אוהלים. אז זה היה כל אחד ואחד, היה משהו אחר. אחר כך ויהב יצחק את עשיו כציד בפיו, ורבקה אוהבת את יעקב. מה העניין שיצחק אהב את עשיו דווקא? הוא אומר, ואהב את עשיו, משמע שהיה לו איזו חשיבות אצלו. אלא המפרשים אומרים שהסיבה הייתה, הוא ראה את יעקב, הוא אהב את יעקב. יעקב כל הזמן בבית, יושב לומד, יכול לשבת 24 שעות, 48 שעות, לא מעניין אותו כלום, מה קורה. יותר מזה, תקרא את המדרש, תאמין לי, ירד לך דמעות. המדרש אומר, רבקה אמנו, הייתה כל הזמן מה עושה, עומדת ליד החלון, שומעת את הקול של יעקב לומד תורה, ושמחה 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 ובוכה ומתפללת שגם הבנים ובני הבנים, אנחנו נהיה לומדים תורה. הלוואי, איזה שמחה זה עושה לי, הייתה אומרת, הקדוש ברוך הוא מדברת איתו, והייתה שמחה מהקול של יעקב. לכן יצחק אומר לו אחר כך, הקול קול יעקב. זה רבקה הייתה מורידה דמעות, תראה מה זה, זה, זה אמהות הקדושות, כמה הם היו, כמה אכפת להם. אז הייתה שמחה, אבל את עשיו ידעה שהוא רשע, ידעה, הרי הוא היה, בנשים שלו לא היה מאמין, איפה שם את הבגדים שלו? אצלה, בגדי עשיו, בגדי החמודות אשר איתה בבית, אז זה אצלה, והוא לא האמין לנשים שלו, אז, אבל יצחק למה אהב את עשיו? אלא ראה שיעקב, הוא לומד תורה, אז הוא לומד תורה, הוא כזה, הוא רק יודע תורה, לא יודע דברים אחרים. אבל עשיו, הוא ידע שהוא גם פוליטיקאי, וגם יש לו מפלגה, והוא הקים רשימה עם 120 מנדטים יש לו, והוא ככה, והוא יוצא וחוזר ונוסע וזה, ובא הביתה, מתחיל לפלפל לו בתורה, איזה תורה, אומר לו חושב משפט, סוגיה שלמה בחזקת הבתים, בבטרה, ומקשה לו ממסכת בחורות על מקשה את זה. היה רואה את זה, היה אומר, איזה יופי זה. זה הבן הזה, הוא הולך, נמצא כל היום בחוץ, בהייטק, בכל העסקים, בכל בבנקים, בבנקאים, בכל אנשי העולם הזה, ופתאום הוא חוזר לי הביתה עם סוגיות שלמות. אז היה אוהב אותו שהיה, אפילו שהיה נמצא בחול, היה בא, חוזר הביתה, לומד תורה. אז היה אומר לאבא שלו, הוא ציד בפיו. אחרי הפסוק אומר, כי ציד בפיו. הוא היה לו פה עם מלא תורה, והיה אומר לו תורה, והוא חושב אותו צדיק. אבל בחוץ הוא היה רשע מרושע. בלילה מה שהיה עושה נורא והיום. אז אהב יצחק את עשיו כציד בפיו. אז זוהר הוא אומר טעם אחר. זוהר אומר בכלל דבר אחר. אז זוהר אומר יצחק, הוא אומר יותר פנימי של העניין. יצחק היה מידת הגבורה. אברהם היה איש חסד, אוהב רק חסד. תראה אצל ישמעאל, מה קראנו בתורה בראש השנה? והיה הדבר בעיני אברהם על אודות בנו. כאב לו.
אבל יצחק אבינו היה יותר תקיף, היה תקיף. היה פחד יצחק. אנחנו אומרים, האל הגדול, הגיבור והנורא. האל הגדול זה כנגד אברהם, הגיבור זה יצחק, גיבור וגבורה. והנורא זה יעקב, הנורא המקום הזה. אז יצחק היה מידת הגבורה. והוא היה רוצה להעניש את הרשעים. היה רואה את עשיו ויודע, כך אומר רבי שמעון, יודע שהעשיו בסוף, למה הוא חי היום, למה הוא נמצא היום, כדי לאיים עלינו. כי אנחנו לפעמים עושים דברים לא טובים, לא אומר עליכם חס ושלום, אבל אדם בשר ודם, חוטא פה, חוטא שם, עושה כל מיני דברים לא, שלא ראויים. אז מה, יש רצועה רעה, הוא רואה מולו את גיהנם, הוא רואה מולו את העונשים, פותח ספרי מוסר, יודע שיש עונש, ויש שכר ועונש, אז העונש מרתיע. בגלל זה הוא רוצה לעשות עוונות לפעמים, אבל הוא זוכר את גיהנם, זוכר מה יהיה באחריתו. הוא רואה שוכני בתי חומר, רואה את האלה שקבורים באדמה, מה נהיו עפר ואפר, לא שווה כלום, אומר העולם הזה לא שווה, למה אני אכעיס את הבורא, אז אני חוזר בתשובה. אז יצחק אהב את עשיו, כיוון שהעשיו הוא מאיים עלינו. אז כיוון שהעשיו הוא מאיים, בגללו יוצא שאנחנו עובדים את השם. אז זה יצחק אבינו, כי הוא, כך אומר הזוהר, כי הוא רצועה רעה. זה רצועה רעה, זה לא טוב לעבוד מתוך, כל הזמן מתוך פחד, אבל לפעמים אין ברירה, יש אנשים שאתה לא יכול להשיב אותם בתשובה, אלא על ידי שאתה מראה להם את ה... את הסוף הלא טוב שיכול לקרוא ואת התוצאה הגרועה, אז כתוצאה מזה הם חוזרים בתשובה. אז ויאהב יצחק את עשיו כי ציד בפי. ורבקה אוהבת את יעקב, וכמה לא, אני אוהבת שיהיה לומד תורה וזה והכל. לכן היא אומרת לו, ואתה בני שמע בקולי. היא הייתה שומעת את הקול שלו שלומד תורה, הייתה שמחה. והיא, מה הסוד שלהם? אומר רבי שמעון בר יוחאי. אומר, הם אדם וחווה באו ביעקב ורבקה. רבקה היא חווה. גם שרה הייתה חווה. כעת חיה ושרה בן. כעת חיה. אז הייתה חווה, על שם חוויה. חוויה זה נחש. אז זה גרם מיתה בעולם. אבל חווה, חיה, כעת חיה ושרה בן. אז היא תקנה את חווה. בא עוד חלק ברבקה והיא תקנה אותה, ולכן היא הייתה חווה שאמרה ליעקב שהוא היה בגלגול שעבר אדם הראשון, הרי כך הגמרא אומרת, שופרה די יעקב מעין שופרה לאדם הראשון. לכן מה שהיה עם אדם היה עם יעקב. אדם הראשון 130 שנה, כך כתוב פרקי רבי אליעזר, הוא ישב בנהר גיחון ולקח קוצים והעלה על כל גופו עד צווארו ועינה את עצמו 130 שנה. וכתוב בפסוק, אחרי 130 שנה והעלה את חווה אשתו ואז נותנת לו את שת. ותאמר קישתי אלוהים זרע אחר עד הבל כהרגו קין. אז 130 שנה סבל אדם הראשון, גם יעקב אבינו 130 שנה הראשונות שלו היו בצער. הרי עבד לו יוסף, בגיל 130 הוא התוודע ליוסף, והיה יעקב בארץ מצרים 17 שנה, והיה ימי יעקב ימי חייו 7 שנים ו-40 ועד שנה. אז 130 הוא היה, שהוא הגיע למצרים. אז בדיוק כמו אדם הראשון. אז הוא היה בחינת אדם. ואז אדם שמע לחווה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, כי שמעת לכל אשתך, ותאכל מן העץ אשר ציוויתיך לאמור לא תאכל ממנו. הפעם רבקה אומרת ליעקב, ואתה בני שמע בקולי. זה בפרשה שלנו. מה זה היה? ערב פסח היה. הכל היה בערב פסח. ערב פסח הוא הלך להביא שני גדי העיזים. למה? אחד כנגד קורבן פסח ואחד כנגד קורבן חגיגה. אז היא אומרת ליעקב, נדעה ברוח הקודש, מאיפה היא שמעה? שמעה שהוא אמר לעשיו, שנא כלך, תן ליך וקשתך. איזה דברים כתוב שם. הגמרא אומרת שלבד אותו
חמישה דברים שפוסלים בשחיטה, כמו גרמה, חלדה וכו', אבל הזוהר ביאר שהוא אמר לו שיהיה חמש גלויות, אנחנו נהיה בארבע גלויות, גלות ראשונה, גלות בבל. אז הוא אומר לו, תדע, תל יחה זה גלות בבל, אחרי זה כלך, שיחה זה גלות בבל, תל יחה זה גלות מדי, למה המן רצה לתלות את מרדכי, ובסוף תלו את המן, תל יחה. וקשתך, הוא אומר, זה יוון, הנה כעת מגיע עוד מעט חנוכה, חודש טוב ומבורך. אז מגיע חנוכה, מי המציא את הקשת? היוונים. הם המציאו את החץ והקשת. קשתך. וצא השדה, סודליס צייד, השדה זה שדה אדום. זה גלות אדום, הגלות הזאת, זה גלות שדה אדום ברבינה. מקרא יורד ונוקב עד התהום. אם יתמהמה, החקל, או כי בוא יבוא, לא יאחר בעזרת השם. אז הוא אומר, זה אותו סוד. אז היא עכשיו, היא אומרת, לא אז שמעת בקולי ונכשלת, ואתה בני שמע בקולי, אומר רבי שמעון בר יוחאי, אומרת רבקה ליעקב, אני הייתי חווה ואתה היית אדם. אתה שמעת בקולי וקרה מה שקרה ונגזרה מיטה על כל באי העולם. אבל הפעם בבקשה תשמע בקולי, תיקח את הברכות. למה? כי האדמה כוללה שתל כללות, נכון? 10 כללות כללה חווה. ועוד 9 כללות האדמה. 39 כללות. כנגד זה אנחנו שמים 10 אצבעות על הכיכר לחם ובוצעים מהלחם. כך כתוב בהלכה, אפילו ביום חול. אתה לוקח פרוסה, תשים 10 אצבעותיך על הפיתה או על הפרוסה ותפרוס, תברך המוציא. ובברכת המוציא יש 10 תיבות. לתקן את מה שהיה בחטא אדם הראשון. אז היא אומרת לו, בחטא אדם הראשון היה כללות, ומי גרם את זה? זה עשיו, זה הנחש, הנחש זה עשיו, היא אומרת לו. ועכשיו אתה זה האדם הראשון, אז ביד שלך כעת תהפוך את הכללה לברכה. ולכן היא אומרת לו, ואתה בני, שמע בקולי, שמע בקולי, וצא השדה ותיקח לאיש נגד היה עזים. ואז בא ואמר, לכן אמר, הקול קול יעקב, אומר הזוהר הקדוש, הקול קול יעקב, כשישראל או שלומדים תורה, מתי? אומר לפנות בוקר בשחר, לפני עלות השחר, אומרים זמירות השם יתברך, ומשבחים אותו. הקדוש ברוך הוא אומר לצדיקים בגן העדן, היושבת בגנים, חברים, קורא להם חברים לצדיקים ששמה. מקשיבים לקולך שמעיני, לנו הוא אומר קולך שמעיני, תשמיע לי את הקול, אתה בעלות השחר. הוא יושן במיטה, נוחר, תתעורר, באשמור את הבוקר. ואז עומד תורה, אומר הקולך שמעיני, וכך כותב הזוהר עצמו, מי שיש לו בן שסובל וכדומה ורוצה להתפלל עליו, יקום לפני עלות השחר, בחצי שעה קודם עלות השחר, יבקש עליו רחמים ויתפלל עליו, והבן הזה יחיה, הבן הזה יהיה תמיד חכם. השעה הכי טובה בכל שעות היממה כדי לקבל את התפילה היא החצי שעה שקודם עלות השחר. זה דברי רבי שמעון בר יוחאי. אז שחר אקדמך, אתה מתפלל השם בשחר. תראה, כל ארצות המזרח, מה היה עושים? היו בהם בית הכנסת. אני זוכר, הייתי ילד, היו לוקחים אותי ביום חול אפילו. היינו בהם בית הכנסת בשעה 2-3, ולומדים, והזקנים היו מגיעים שעה לפני התפילה בנץ, ואומרים איזה מזמירות, איזה שירים, איזה זה, יא ריבון עלם ועל מיים, תומלכה מלך מלכיה, וכל מיני שירים ותשבחות ובקשות. ידיד נפש אבא רחמן, אתה יודע להגיד את זה לפנות בוקר, זה הזמן
זה הזמן שהנשמה מדברת, ואין גוף, אין כלום, לא היה אז אף אחד, רק מחלקים עיתון הארץ, אלא אני זוכר אותם, היו מסתובבים ברחובות, והחלבנים ממלאים חלב, שמים ליד הבית. זה היית רואה בחום, לא היית רואה אף אחד. אין אף אחד לפנות בוקר, רק אלה והשאר, הזקנים היו באים בית הכנסת להתפלל, וגם צעירים, גם ילדים, כולם היו קמים בעלות השחר, אנשים לומדים. פה בשכונת המוכרים, אני לא זוכר את זה, אבל אבא סיפר, אומר, כל בית הכנסת היה משהו אחר, מחצות. היו נפתחים כל בתי הכנסת. היה בית הכנסת אחת, לומדים גמרא, איזה 50-60 איש, והרב מסביר להם את הגמרא 4 שעות, ככה, כל הפלפולים, ואומר להם פירושים של הרשב"א והרמב"ם, כמו אמצע היום. כנסת אחרת לומדים הלכות, כנסת שלישית היו לומדים מוסר. הרב היה קורא להם ספרי מוסר, פעם זה רבי אליעזר פאפו, פלא יועץ, פעם זה שבט מוסר, פעם ראשית חוכמה, וכן על זה הדרך. ואחר כך, ויש בית הכנסת, ששם לא היו מסכנים, היו קוראים רק תהילים. כי לא יודעים לקרוא, אז קוראים תהילים, היו קוראים תהילים. ובית כנסת שקוראים זוהר. אז היה בתי הכנסת מלאים אנשים, עד אפס מקום. לא היה מקום לשבת. ככה היה, יעקב. אז זה אשרי מי שזוכה ללמוד תורה, כי בגן העדן איתו, ואומר להם, בואו נשמע את פלוני בני, שהוא לומד תורה כעת למטה. השם יזכה אותנו לראות בקרוב בביאת משיחנו. ויהיה חודש טוב ומבורך נגיד, 30 פעם לישועתך קיוויתי אדוני, כנגד 30 יום שבחודש הזה כסלו, ויבוא משיח החודש בעזרת השם. במהרה. נו.